אפילו ענני אוקטובר הסגולים אל מול שקיעה לא עזרו לאף לרגע רינה נולדה ב-1936 בקיבוץ אמיר לשרה ולחיים שמיר. היא הייתה הילדה הבכורה של קיבוץ אמיר. בגיל 4 עברה עם אמא, שרה, לכפר גלעדי, ואביה חיים נשאר באמיר. אחרי כ-10 שנים נולדתי אני לשרה ויאנק. המוזיקה הייתה אמצעי הקשר המרכזי ביני לבין אחותי רינה. אמא שלנו הורישה לנו את הכישרון למוזיקה והטביע בנו את האהבה לכל מה שמנגן ושר. סבתא שרה, אני רוצה להגיד לך שברוך אמר לי שאת כישרון מבטיח, לא? את רוב שנות ילדותה בילתה רינה בבית משפחת זיסמן. בתמונה זו ניתן לראות את הדמיון בין יאיר לבין יאנק ואת הדמיון שלי לשרה. אבל למי דומה רינה? התשובה היא חד משמעית. מראשית ילדותי הייתה לרינה אחות מסורה ומורה לחיים ובמיוחד לתרבות. אפילו את צעדיי הראשונים כנגן גיטרה ליוותה ולימדה אותי את האקורדים הראשונים. רינה, את מוזמנת לבמה. חבר'ה, זה כלום לעומת מחיאות הכפיים שיהיו אחרי. רינה הייתה מעמודי התווך של התרבות במשק. היא היטיבה לנגן באקורדיון, וצליליה ליוו את מסיבות החג ואת ריקודי העם. אבל כישרון הריקוד שלה הוביל אותה לקדמת הבמה. במהרה הפכה למסמר של מסיבות החג, כשהיא משמשת לחליפין, ולפעמים במקביל, ככוריאוגרפית, במאית, שחקנית בחוג הדרמטי, זמרת, נגנית ליווי ורקדנית. כבר מילדותה התבלטה רינה ביופי חריג ועוררה התפעלות מובנת בקרב בני כיתתה ובני קיבוצים אחרים בסביבה. גם בצבא בו שרתה כשוטרת צבאית זכתה להתעניינות לא פחות גדולה. להחזבתם של המחזרים הפוטנציאליים, כבר בבית הספר התיכון הפכה רינה לבת זוגו הקבועה של אברהם מורדו ובגיל 20 הפכה לאשתו. אהבתם התמידה עשרות רבות של שנים. רינה הייתה אימא למופת. היא גידלה באהבה רבה את רענן ואת זוהר. איתם היא שמרה על מערכת יחסים תומכת עד יומה האחרון. כאן אנחנו רואים את רינה, את אברהם ואת חיים, ורינה מחזיקה בזרועותיה את פלג, הנכד הראשון. אני חושב שזה
אתה כנראה לא יודע, אתה לא יודע למה אני הלכתי מהקיבוץ. זה ברור לי, זהו. עזוב, לא חשוב, זה לא סיפור כל כך סימפטי. יותר טוב שאני לא אספר. אתה רוצה שאני... לא, זה היה בעל כורחי. אתה לא יודע? תראה, כשאני התחלתי לעבוד, בחמש שנים עבדתי בתור מורה להתעמלות. אז ינקל זל היה מורה לפניי, ואני בעצם החלפתי אותו. עכשיו אני באתי עם שיטת עבודה לגמרי אחרת. והוא הפיץ בקיבוץ שאני לא יודעת לעבוד, ותראו איך היא עובדת, בואו תסתכלו מהצד על השיעורים, כל ילד עושה מה שהוא רוצה. אני, תשמע, במחשבה שנייה אני חושדת, שהוא רצה לשמור את המקום שלי לרותי אבלס. אז רותי אבלס יצא לווינגייט ללמוד, והוא רצה לשמור את המקום שלי, בשבילה. אבל אני הייתי תקועה שם, ו... בשנת 1965 עזבה משפחת מורדו את המשק ועברה לקריית שמונה. ב-1970 עברו לקריית גת, שם גרו כ-20 שנה. בקריית גת רינה קנתה לשם כמורה מעולה לחינוך גופני וכדמות חינוכית נערצת. יצא לי לפגוש אנשים מקריית גת, וכששמעו שאני אחיה של רינה, יצאו מאורם מרוב ההרצה. בתקופה זו עשתה רינה הסבה מקצועית והפכה למורה למוזיקה מעולה לא פחות. בשנות ה-90 עברה המשפחה לרמת גן. רינה, שפרשה בינתיים מהוראה בבית ספר, החלה ללמד חינוך גופני לקשישים והפכה עבורם חברה ומשענת. למרות המרחק הגיאוגרפי, נשמר ביני לבין רינה קשר רצוף. אנחנו רואים כאן קטע מהטיול שהיה חלק מיום הולדת ה-50 שלי. בהמשך נראה קטעים מאירועים משפחתיים שונים. יאיר, בוא, יאיר. אפשר לראות שרינה שמחה בשמחתי כשקיבלתי את תואר הדוקטור. כל חייה של רינה התנהלו בתנועת הריקוד שקיבלה מאבא חיים, שהיה אגב מרקיד מקצועי, ובאהבת המוזיקה שענקה מאמא שרה. התנועה הייתה המקצוע של רינה, שהייתה כל חייה מורה להתעמלות. המוזיקה הייתה אהבת חייה ובעיקר השירה. היא השתתפה במספר מקהלות, למשל במקהלת כפר גלעדי בניצוחו של אבנר איתי ובמקהלת יואב שבאזור קריית גת. אבל גולת הכותרת הייתה השירה במקהלת האיחוד.
אני מתגעגעת לקיבוץ? אין דבר שאני לא מתגעגעת אליי. הכל. לעבודה, לחברים, לצורת החיים, לתרבות, לכל. כן? מוזר, אה? כן? תמיד היה ככה. ואנחנו נשמע עכשיו שיר, ועשיתי בשיר הזה עכשיו דואט. חברת לשעבר, לא, כולם, פעם כפר גלעדי, תמיד כפר גלעדי, אני מאמין. בחורה שהייתה בכפר גלעדי ויש לה קול ערב וקוראים לה רינה. ורינה תשיר עם אילן. רינה, אני אוהב. מה, רינה פרשה? רינה. איפה היא? רינה, אני אוהב את השמיים. מה קרה? הנה, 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 הנה. רינה, מה קרה איתך? אל תהיה כל כך חדין, אני מאימא לשמעתי לגברים ביתי אסור להאמין. לא, לא, אני אינני גבר. זה אנחנו יודעים. לא דנג'ואן, זה יברך. אהבתי כך, מה זה? אהבתי דבר רגל שלי מאז מי שחברך כל האדם יתקפל. אנחנו פה ושם יריח התורה, הנה כמעט חיבת אישי. לא נחוץ לגלילי, לא נחוץ לגלילי, נחוץ לגלילי, אינך מזמין אותי העיר ואינך קונה לי גלילה. רינה, נקנה גלידה עם הננה. רינה שמרה על קשר עם בני כיתתה וחברים נוספים והרבתה לבקר במשק בהזדמנויות שונות. לא פלא שהצטרפה בהתלהבות לקבוצת בני וידידי קיבוץ כפר גלעדי, השתתפה בטיולים ותרמה את מלוא כישורי המוזיקליים והחברתיים להצלחת פעילות הקבוצה. גם כשחלתה, המשיכה לקיים קשר עם חבריה היותר קרובים. הם החזירו לה אהבה ובאו לבקר אותה בימיה הקשים האחרונים. שלום עליכם, שירו איתי. הקדוש ברוך הוא,